עכשיו חיכיתי שיתחמם מועמד. מאוד נוגע ללב. עזר בזר. נו, את מתקלחת חצי שעה. שתי דקות ויצאתי, תגמרי לי את המים. תגיד את זה לחברה המעונה שלך שהתקלחה עכשיו כאילו הכנרת של אבא שלה. א', את תפסיקי לקרוא לה ככה. הבנת אותי? ב', היא נסעה כבר. וג', את תתני לה כבוד. בדיוק כמו שאני נותן לאורנגוטן שלך, שמעת? מאי, שביל. אני מכירה אותך יותר טוב ממה שאתה מכיר את עצמך. ואני יודעת שעכשיו שמיונס חזר לרפת שלה, אתה רק מחכה לעלות לפריחה מלמעלה. שחר, ואני לא מתעסקים במשחקי קינה האלה. אורנגוטן או לא, היית מת להיות חצי הגבר של דודו. הוא. אם אני ארצה מחר כליה, לא להשתלה, סתם, לארוחת צהריים הוא תן לי את שלא בשמחה, אתה? אתה אפילו להגיד את האמת למיונס שלך, אתה לא מסוגל. נו, סיפרת לה כבר להיסטוריה שלך עם הליסנזונת? כן, סיפרתי. אל תקראי לה ככה. נקרא לה איך שאני רוצה. כיף. את לא תקראי לה ככה, כיף.